אז הלקוחה שלי חזרה למילוי, ואתן יכולות לראות זאת הטכניקה של הדיפ ג'ל, אפילו הברק לא יורד. בואי נראה את הציפורניים, תסתכלו איזה יופי. אני לא סתם ממליצה לכן על הטכניקה, גם לקוחה שיש איתה בעיות או שהיא עובדת בשתי עבודות והלק ג'ל תמיד יתקלף לה, בטכניקה הזאת זה לא יזוז לה. היי בנות, אני הולכת לעבוד עם הלקוחה, עם הצבעים האלו, צבעים מהממים. הסגול הזה הוא בין הניודים החדשים שקיבלתי, הוא נקרא Come On Come All. זה מדהים מדהים מדהים, נקרא דיסקו, וזה הכסוף המטלי, סילבר מטליק. זה מהקולקציית חורף 2019. אז יאללה, בואו נתחיל. ציפי כמובן שזה יותר אטום בשכבה השנייה. מהמם הצבע, נכון? יפה. אני חושבת שאני אוותר לך על הבורדו הזה? אנחנו נעשה אותו, אני אומרת לך. חכה עוד חודש. תראו איזה כיף, תראו איזה ניוד כיפי. תראו שכבה ראשונה את הצבע שמתקבל. כמובן שאני עובדת בטכניקת דיפ ג'ל. לא לזוז ציפי. וואי, כמה הוא יפה. תכנסי מה. דיסקו, אני שמה קודם את זה, את המטליק. אני תמיד אוהבת לפני שאני שמה את הגליטרים לשים שכבה של אותו צבע. סתם דוגמה, אם היה גליטרים כחולים אז צבע כחול למטה, ואז הגליטרים יושבים ממש יפה ובצורה תואמת. את יכולה לשים את זה, להביא לי את היד השנייה. אני כבר מכינה את הלקוחות לקולקציית חורף, סתיו חורף, ולכן במקום לשים זהב אני מעדיפה להשתמש בכסוף מטלי. כסוף זה לחורף? כסוף זה מראה קר יותר, זהב זה מראה חם. אז עם הצבע ששמתי לך, הסגול, נורא יפה גם זהב, מאוד יפה, אבל הכסוף נותן לו מראה קר יותר, סתווי יותר. מה יותר אלגנטי, לא? גם, גם זהב הוא אלגנטי, אבל כן. זה מהמם, כי אתן רואות את הגוון, הוא ממש אולטרה עם הרבה מאוד צבעים, הוא מתאים לכל דבר. את יכולה להביא לי את היד, עכשיו תראו איזה יופי זה פשוט יתלבש על זה, ואז אני לא אצטרך שתי שכבות של גליטר כדי לחסות ולקבל את האטימות. יש לי את הכסוף למטה, אני גם יכולה לשחק ולהשאיר את זה ככה, אבל במקרה הזה אני רוצה שכל האצבע שלה תנצוץ בכסוף הזה. אתן רואות? אתה חסים? ועכשיו כמובן אני לוקחת את הסטפ 1 וסוגרת את הצבע ללקוחה, גם מחזקת יותר את הציפורן שאני שמה לה יותר חומר. לקחתי מעט מדי. ובעצם אני עושה את הטכניקה של הדיפ ג'ל. אני מראה לכם המון את הדיפ ג'ל, כמעט בכל סרטון. אתן שואלות אותי המון שאלות ואני גם כותבת לכם. תסתכלו בכל הסרטונים האחרונים בערוץ. אני כל הזמן מראה לכם את הדיפ ג'ל על כל מיני סוגים של עבודות.
הדיפ של אפשרי גם על ציפורן טבעית, גם על ציפורן בנויה באקריל, ציפורן בנויה בג'ל, גם על מילוי באקריל, מילוי בנייה באקריל. זאת אומרת, הדיפ ג'ל בעצם מחליף לנו את הלק ג'ל ברמה אחת יותר גבוהה, יותר מדויקת, יותר עטובה ויותר עמידה. בדיפ ג'ל אני משייפת עם הלק, תחזיקי את הקפה כי הוא ישפך, כי זה באקווריום ואני לא פוחדת, ואני גם שמה עוד שכבה, וכמה שאתן רואות את הסגול אטום ויפה וזה ניודי חורפי יותר, תראו איזה יפה הוא בשכבה שנייה. יש המון המון צבעי ג'ל שאני לא צריכה לשים עוד שכבה, אבל אני תמיד אשים, כי הצבעים להבדיל מלק ג'ל הם פיגמנטים יותר, כי זה צבע ג'ל, זה לא לק ג'ל. למשל את הנצנצים אני לא צריכה לשים עוד שכבה, כי כבר עשיתי את זה וזה אטום וזה יפה, אז אני לא צריכה. אני רק מקצרת ללקוחה כי רציתי ציפורניים יותר קצרות, ובדיפ ג'ל אני משאירה את השיופים ואת הקיצור לסוף, כשאני רואה כבר את הצבע. אז אחרי זה אני עובדת עם צירה ומעצבת צורה, ואז אני מחספסת גם למעלה ואני גם לא פוחדת. עכשיו אני בעצם מעצבת צורה ללקוחה. לפני שאתה מורא ככה שצבע, שנייה תנקי לי. ברור, אתן רואות? אז אני מעצבת צורה, ורק אחר כך אני מחספסת מלמעלה גם. לשיעור אני מתקשרת. סבבה, אז אני מחכה, אני אשמח. בכיף. ביי, מורה. בבקשה. ביי, ביי. חג שמח. חג שמח. הטיפה הזאת של הצבע ג'ל שאני שמה אחרי שעשיתי את הדיפ ג'ל ואת האקווריום, בחיים לא יכולה להתקלף ללקוחה, כי זה לא לק ג'ל שלקחתי שכבה קצת יותר רבה. וכל לקוחה שיש לכם שטיפה יש בעיה, לא יתקלף לה ולא יזוז לה. כסף העמת הזה, כאילו, בעצם אתה עמת הטופ הזה, הוא מבריק אותו, לא? ברור. לא שמה עוד שכבה שכבה. אני תכף אראה, אם יש עליו טיפה שייפתי יותר מדי, והוא טיפה נגיד התקלף טיפה, אז אני מלא טיפה ממש בשכבה עדינה את מה שהתקלף. בדרך כלל זה בסדר. זה נראה לך כזה מת ולא נוצץ, כי אין על זה טופ. בגלל השיוף, כי קודם הוא כן היה מבריק. בגלל השיוף, כן, ברור. זה שכבה כאילו עדינה. כן. ואז גם הציפורניים יותר דקות, פחות עבות. לק ג'ל טיפה מעבה יותר. אז אני נזהרת מאוד בטכניקה, כשאני שמה את הסטפ וואן, את הג'ל בנייה, לא לשים כמות גדולה, כי אז מה עשיתי? אני מחזירה את זה להיות עבה. איזה צבע הורס. אני לא מפסיקה לעשות אותו. את יודעת, ענת, שעשיתי אותו למרינה, ואז הבת שלה הגיעה למילוי, עשיתי גם לה, ואז עשיתי גם למירה. את לא מבינה, לשירל עשיתי. אני ממש... צבע עברות ליד שיש לך ציפורים. כן. זה צבע חורפי יותר, הסגול הזה. There must be more.
all the stars, traveling so far, like a dragonfly, just grow my hand from heaven sent. זה, אני חושבת, הדבר הראשון שעשיתי לך, נכון? כן, עשית לי תחרה מאוד יפה. שבאת אליי. אני אוהבת את זה. כן, נכון. ובקצה שלה זה עוד טיפה. פה? כן. כאילו שיראו את השחור, את הסיומת. תחבי לי כאן לשנייה. אלא אם כן את הולכת איתה לחופש. לא, לא. בסדר, פה. שבוע ימים. ביקשת, קיבלת. כן. מה שנאמר, היזהרי לך במשאלותייך. כן. אז את מודה שאת לא יכולה בלעדיי לדעתי. ברור, אני תמיד מודה. מה זאת אומרת? העיקר את מקטרת שאני, מה אני עושה לך? אם אני לא אקטר, אז מה? יהיה לך יותר מדי שקט. נכון, למה לא? למה צריך רעש כל הזמן? אז מה החוכמה? החוכמה היא לקטר. את יכולה לסגור את המצלמה? רק אני, ככה כתוב? רק אני. כאילו, במקום שאת עושה ציבורי או לחברים, תחבי לי את היד השנייה, רק אני. ואז אין שום בעיה. וואי, איך אני אהבתי את זה. אהבתי. מייקרוקוס. לא, זה לא מייקרוקוס. זה ככה. זה ויקטוריה.